נעבור לאירוע הלילה בג'נין, לוחמת מג"ב, סמל שני שי גרמאי נהרגה ושלושה לוחמים נפצעו במהלך מבצע במחנה הפליטים שם. במהלכו גם דיווחו הפלסטינים על שישה מחבלים שנהרגו בהפצצה מהאוויר. הלוחמת שנפלה בקרב הייתה למעשה ברכב מבצעי שנפגע ממטען בפעילות הזו, ומצטרפת אלינו סמל ראשון מאיה ניקיץ, מפקדת הפלוגה. פלוגה כף ג' ג'נין וחברתה של שי, זכה לברכה. שלום לך. שלום. אנחנו כמובן משתתפים בצערכם וחשים את הכאב הגדול שאתם חשים שם בפלוגה כף ג'. תוכלי לתת לנו עוד קצת פרטים על מה שקרה שם אתמול בלילה ממה שאת יודעת? דבר ראשון, פלוגה כף ג' ג'נין, אני משרת בפלוגה הזו כ10 חודשים בתור מפקדת. מדי יום ומדי לילה אנחנו יוצאים לפעילויות למען סיכול טרור בג'נין. אתמול בלילה יצאנו לפעילות שבה קרה הדבר הנורא. דוד עלה על מטען גחון. מטען גחון זה מטען שמוטמן מתחת לאדמה, והוא יכול להגיע למשקל של 20-30 קילו של חומר נפץ של מטען. איך שהדוד עולה על המטען, בעצם הדוד מתהפך, ובעקבות כך יש לנו שלושה פצועים והרוגה אחת, שי גרמאי, זיכרונה לברכה. כן. ספרי לנו קצת על שי. דבר ראשון, שי הייתה ילדה מדהימה. ילדה באמת טובת לב. אין דברים כאלה. את רואה שהיא באה מחינוך טוב. אני איך שראיתי אותה פעם ראשונה, אז התאהבתי בחיוך שלה. יש לה חיוך כובש, יש לה אופטימיות כזו שמשרישה בכל החבר'ה בפלוגה. ומבחינת מבצעיות גם קיבלה מצטיינת מח"ט לרגל ראש השנה. אין דברים כאלה, אין דבר רע לומר עליה. כן, ואני מניחה שגם אתם לא שיערתם בנפשכם את עוצמת הפגיעה ועוצמת האירוע שקורית בתוך ג'נין, שמטמינים לכם כאלה מטענים רבי עוצמה. אנחנו בתור הפלוגה, אנחנו מתמודדים עם דברים כאלה ביום-יום. אנחנו תמיד לפני כל פעילות מתרגלים ועושים תרגולות בבסיס. בנוגע לירי על הכוח, התהפכות רכב, מטענים, חווינו את זה גם על בשרנו עם הפיגוע המטענים של המפה שלנו, זקי טאפה, שנפצע בפיגוע מטעני צד. אז אנחנו מורגלים לזה כבר, אנחנו מקצועיים לזה כבר. והאירוע אתמול היה אירוע לא רגיל, לא פשוט. ברגע שזינו שיש לנו פצועים לכוח, לא חשבנו פעמיים, ישר טיפלנו את האירוע, עשינו מגנן עם הרכבים ופרקנו לעבר הפצועים על מנת לחלץ אותם כמה שיותר מהר. תוך כדי יורים עלינו מטח כבד של ירי, של מחבלים שערבו לנו, ובעצם הם אלה שהפעילו את המטען מרחוק. כן. סמל ראשון מאיה ניקיץ, פלוגה כף ג', אנחנו נודה לך על הרעיון הזה ונשלח לכם מכאן תודה גדולה על כל העבודה החשובה שאתם עושים שם בג'נין. תודה לך.